אנחנו ממשיכים ויהיה עוד תרגיל שעוסק בחוק שני של ניוטון עם שינוי מסה. אוקיי, אז הפעם זה הולך ככה. אדם מתאמן בתנועה בעזרת, במרחב בעזרת מיכל סילון גז. יש לנו איזשהו משטח. יש מעליו איזשהו, זה ככה. כן, איזה נוסק כזה. פה נמצא לנו אדם, עליו יש מכלית גז שיורה גז. כן, כמובן שזה יגרום לתנועה של הדבר הזה לכיוון ההוא. לשם כך עומד האדם בתוך הקונית המוצבת על מסילה אופקית חלקה, חלקה, נקרא את זה אין חיכוך, וישריו אוחז במכל עם קרח יבש. ברגע T0 הוא פותח את הברז, T שווה 0, התחלת התנועה, ומכמן את הסילון עם גז אופקית. זה אופקית. המסה התחלתית של הקרונית כולל תחולתה הפעם, מסה טוטל עם האדם בהתחלה היא M0, הם קוראים לזה. בוא נקרא לזה ככה שיהיה ברור. כוללת, מסה הכוללת עם האדם. אוקיי? קצב זרימת הגז איננו קבוע. הפעם קצב זרימת הגז לא קבוע, וזה נראה לי שינוי מסה בקצב לא קבוע. זה החידוש כרגע. אוקיי, מה הקצב שינוי המסה? קצב שינוי המסה, dm ל-dt מהפרחת הגז הזה, היא a מינוס bt, כן? כלומר, ככל שאנחנו ממשיכים, הגז הולך ונפלט לאט יותר. המהירות של הגז ביחס למיכל הינה קבועה ושווה ל-U, מהירות הגז. אני חושב שהחיכוך בין הקרונית למסילה זניח. א', שואלים אותנו משהו על יחידות, מהן היחידות? מהן היחידות של A פסיק B, של הקבועים האלה? עם שאר הגדלים ב-MKS. אוקיי, אז מה היחידות? אז יש לנו פה dm ל-dt, אני מניח שזה מסה לשנייה צריך להיות, נכון? היחידות של זה, זה אמור להיות מסה לשנייה, בוא נגיד קילוגרם, יותר נכון, לשנייה. לכן a צריך להיות בקילוגרם לשנייה, ו-b צריך להיות ב קילוגרם לשנייה בריבוע, כי הוא כופלים אותו בשנייה, ואז אנחנו מקבלים קילוגרם במשוואה, כן, dm ל-dt אחת יחידות, אנחנו מקבלים לפי הצד הזה קילוגרם לשנייה פחות קילוגרם לשנייה בריבוע כפול שנייה, זה נופל ונשאר לנו קילוגרם לשנייה, שזה מתאים מיחידות של שינוי של מסה לפי זמן ביחידות MKS, מטר קילוגרם ושנייה. אוקיי, זה הסעיף הראשון. סעיף ב' אומרנו את הדבר הבא, קבלו את מהירות הקרונית כפונקציה של הזמן כל עוד A חלקי T גדול, A חלקי B גדול מ-T. מהירות הקרונית לפי הזמן כל עוד, שימו לב, כל עוד A חלקי B גדול מ-T. אוקיי. קודם כל, מה הכוחות החיצוניים על המערכת? הכוחות החיצוניים על המערכת הם 0, אין כוחות חיצוניים. המהירות של הגז הוא U, אמרנו. כלומר, אנחנו יכולים לומר ש-F ששווה ל-DP ל-DT, ששווה ל-DMV ל-DT, ששווה ל-DM ל-DT כפול U ועוד DV ל-DT כפול M, MT, כל זה שווה ל-0, נכון? אם ככה אנחנו יכולים לומר ש-DV, אם מבודדים את DV, בוא נראה, כל זה, כן, אז DV ל-DT שווה לנו, טוב, אפשר לבטל את DT, לא רלוונטי ממש ה-DT הזה, כן, אפשר להכפיל ב-DT וזה נעלם, בוא נעשה את זה מסודר יותר, אוקיי. אפשר להכפיל ב-DT ו-DT ייעלם, בישאר לנו
dv שווה לנו ל מינוס u חלקי m, אפשר לקרוא לזה mt, dm. אוקיי. אם ככה אפשר לעשות את האינטגרל. אינטגרל של dv מ-vt ל-0, שווה לאינטגרל, טוב, אפשר להוציא את מינוס u החוצה, ונקבל אינטגרל, אינטגרל מ-mt ל-m0, אפשר לעשות את זה בלי t, לא משנה, של dm חלקי m, נכון? אז מה נקבל? נקבל vt פחות v0 שווה לנו למה? ללן m מחושב בנקודות mt m0. כלומר, בוא נניח ש-v0 בזמן נקודה 0 שווה ל-0, נכון? אז vt שווה 0 נניח שהוא 0, לכן זה ייפול. יישאר לנו ש-vt שווה ללן, נציב את הנקודות, אז לן mt פחות לן של m0. לפי חוקי לוגים ומפרט לנים, מקבל שזה לן של... כן, וכל זה צריך להיות כפול מינוס u, נכון? אז זה מינוס u כפול הדבר הזה, נכון? אז בוא נוסיף פה מינוס u כפול הדבר הזה, יוצא לנו מינוס u כפול לן של mt חלקי m0. עכשיו את המינוס אפשר להעביר פה למעלה, נקבל שזה u lan של m0 חלקי mt, כן, הפכנו את אלה, כי יהיה פה מינוס אחד שהגיע מזה. אוקיי, אז קיבלנו סך הכל ש-vt שווה לנו u lan m0 mt. אוקיי, אנחנו בחידות mks, אני יכול לדעת שזה מטר לשנייה אז. עכשיו בוא נגדיר מה זה mt בכלל. mt שווה לנו למה? שווה לנו ל-m0 מינוס המסה יורדת. איך המסה יורדת? אינטגרל m0 dm, נכון? אז זה m0 פחות, אנחנו יכולים להגדיר את האינטגרל הזה על ידי a ו-b, נכון? כי אמרנו ש-dm ל-dt, פחות בערך מוחלט, שווה ל-a מינוס bt. אז בואו נכתוב פה אינטגרל, אז dm, כן? בוא רק נעשה את זה מסודר. אנחנו יכולים לומר ש-dm שווה באופן עקרוני לפחות ל-a מינוס bt dt, כן? העברתי אגפים פה, העברתי את זה לפה וקיבלתי dm. ובעיקרון אנחנו עוברים מ-dm ל-dt, אז מה שכתוב זה mt שווה ל-m0 מינוס אינטגרל מ-t עד 0 של a מינוס bt dt. אני לא בטוח איך הם קבעו את הגבולות. לא יודע, אבל בסדר, ככה זה בקיצור. אם מישהו יודע, אז בבקשה שיכתוב. אוקיי, זה שווה לנו, נעשה את האינטגרל, m0 מינוס a אינטגרל לפי t, a t פלוס b t בריבוע חלקי 2, נכון? זה להציב t, להציב 0 יאפס את הכל, זה לא מעניין. אוקיי. יפה, אז עכשיו אפשר לחזור. נחזור ל-VT שלנו ולהציב את מה שקיבלנו. כלומר, לקבל ש-VT שווה לנו ל-U כפול LAN של M0 חלקי, מה ה-MT? M0 מינוס AT פלוס BT
t בריבוע חלקי 2. יפה. קיבלנו ביטוי ל-vt שתלוי רק בקבועים שאנחנו יודעים. את m0 אנחנו יודעים, את u אנחנו יודעים, את b ו-a כביכול אנחנו יודעים, כאלה קבועים, כאילו, תלוי בקבועים, בוא נגיד ככה, לא שנתון לנו בדיוק. כן, נתון לנו. אוקיי, ג' מהי תאוצת הקרונית כפונקציה של הזמן במקרה הזה? טוב, אז תאוצה כפונקציה של הזמן. אז תאוצה אפשר לקבל עד גזירה. כן, אז a, t שווה dv ל-dt. אוקיי, אז גוזרים את זה לפי t. נראה לי אני אוותר על הגזירה הזאת. בעיקרון זה u כפול lan, הנגזרת של המחנה זה מינוס a פלוס 2bt חלקי 2, אז אפשר להוריד את זה ל-bt חלקי m0 מינוס at פלוס bt בריבוע חלקי 2. אם לא טעיתי, זאת התאוצה במטר לשנייה בריבוע, כי אנחנו ב-mks. אם לא טעיתי, bt. אוקיי, יפה. סעיף הבא ישאל אותנו את השאלה הבאה. זוכרים, כל זה היה כך ש-a, b גדול מ-0 אמר, נכון? a, b גדול מ-t. מעניין למה הם עשו את זה, a מינוס b, t. עכשיו אומרים לנו ש-a חלקי b גדול מ-t, לא יודע מה זה בדיוק נתן לנו האמת. אוקיי, כל אופן, אולי זה עכשיו יהיה ברור למה. אומרים לנו שברגע ש-a, b הפך להיות שווה, ברגע ש-a חלקי b שווה ל-t, הוא סוגר את המיכל. מפנה את הפייה של המיכל כלפי מעלה ופותח אותה שנית. מפנה מעלה ופותח. כן? שוב, קצב זרימת הגז איננו קבוע והוא משתנה כפונקציה של הזמן. שוב פעם, dm ל-dt הוא כפי שהיה, הוא a מינוס bt. ועכשיו שלמתנו מצוי את הכוח שמפעיל המשטח על הקרונית. כן? מה שקרה עכשיו, עכשיו הוא לוקח את המיכל ומפעיל אותו כלפי מעלה. שואלים אותנו מה הכוח שהמשטח מפעיל על הקרונית, מה הסוג של מה ה-N, מה הנורמל שקורה פה, אני מניח לפחות. טוב, אז מה קורה לנו? בואו נפרק את זה לצירים. בציר X מה קורה לנו? קורה לנו ש-D vx ל-dt כפול m פלוס ux dm ל-dt, עדיין יש שינוי במסה בסופו של דבר, שווה 0, נכון? אבל עכשיו ux, במקום שהוא יהיה מה שהוא היה, שכמה אמרנו המהירות? אמרו לנו בכלל? u. עכשיו ה-u הזה שווה ל-0 כי הוא יפנה את זה למעלה, אז בציר x אין תנועה של הגז, לכן זה 0, נכון? אם ככה, מה אנחנו מקבלים? בוא נראה. חקלים dvx חלקי dt m שווה לנו ל-0. טוב, אבל רגע. קורא, אנחנו הולכים לעשות משהו יותר פשוט. שנייה רגע, בוא נראה. vm טוב, אז בעצם אנחנו יכולים להסיק מפה ש-dvx ל-dt שווה למה? חלקי m שווה ל-0, כלומר אפשר להסיק שאין שינוי במהירות. זאת אומרת, מה זה אומר? זה אומר שיש את המהירות הזאת כל עוד האיש מפנה את הגז כלפי שמאלה, אבל ברגע ש-t
שווה ל-A חלקי B, ברגע הזה הוא מפנה את הגז כלפי מעלה, ואז מפסיק להיות. ואז מפסיק להיות תנועה בציר X והוא נשאר קבוע. ככה יצא לנו ש-DV ל-DT, כלומר שינוי במהירות, קבוע. אז נציב פה ב-VT הזה T שווה A חלקי B, ונקבל את הערך שהערך, בוא נעשה את זה ככה, VXT שווה A חלקי B שווה לנו למה? בוא נציב כאן A חלקי B טוב, בכל אופן נציב ונקבל U LAN ובוא נהיה קצת יותר קלים עם עצמנו ופשוט נרשום את זה ב-T שווה זה LAN M0 חלקי MT ולא נפרט יותר אוקיי? אוקיי, זה בציר ה-Y יפה, המהירות קבועה עכשיו עוברים לציר, זה בציר ה-X, סליחה עכשיו עוברים לציר ה-Y מה קורה בציר ה-Y? אז פה שוב חוק שני של ניוטון עם בצורתו המלאה אנחנו כותבים UY הפעם יש UY, נכון? כי הוא מפנה את הגז למעלה כל זה שווה לסכום של כוחות על ציר Y. אבל מה הסכום של כוחות על ציר Y? מצד אחד זה הנורמל, הכוח שמפעיל המשטח על הקונית. מצד אחד זה כוח הכובד MT כפול G, זה תלוי במסה והמסה משתנה, כן? אוקיי, אז מה אנחנו יכולים לומר? אנחנו יכולים להעביר אגפים. קודם כל אנחנו יכולים לומר ש-DVY ל-DT שווה למה? כמובן שהמסה לא נעה בציר y, אז זה שווה ל-0. כלומר, אנחנו מדברים על uy dm, נכון? הרי אין תנועה בציר y, כדור הארץ מונע את התנועה הזאת. שווה ל-n-mtg. זאת אומרת שאנחנו יכולים להסיק שה-n שאנחנו מחפשים, שזה הכוח שמפעיל המשטח על הקרונית, שווה לנו ל-mt, העברתי את mtg, אגף UY שינוי במסה לפי זמן אוקיי? אבל מה זה DM ל-DT? אנחנו יודעים מה זה DM ל-DT DM ל-DT זה DMT ל-DT אנחנו יודעים מה זה זה מצד אחד מה אמרנו ש-MT שווה? זוכרים שחישבנו את MT? מה אמרנו ש-MT שווה? ל-M0 פחות A מינוס A פלוס, כן? BT בריבוע חלקי 2 מינוס AT נכון? זה פשוט האינטגרציה זוכרים את זה? בואו נראה שאתם זוכרים את זה, זוכרים? זה היה MT אמרנו את זה והגענו לזה, ולכן זה. לכן זה MT. אוקיי, אז אפשר להציב את זה, נכון? רגע. אז DM ל-DT שווה לנגזרת לפי T של MT. של M0 מינוס AT פלוס BT בריבוע חלקי 2. כן, זה שווה לנו למה? זה וזה נופל, כי זה לא תלוי ב-T, זה מינוס A פלוס BT. כן, זוכרים, אמרו לנו שבערך מוחלט, DM ל-DT שווה לנו ל-A מינוס BT. וזה שווה בעיקרון למינוס A מינוס BT, קחו בערך מוחלט, תקבלו A מינוס BT. כן, בהנחה שהביטוי הזה גדול מ-0, אבל T שווה ל-A חלקי B, טוב, זה 0. לא יודע מה אני עושה פה. רגע, אני קצת מבולבל. טוב, הם פשוט גזרו את זה. בואו ניכנס ל-DM ל-DT. אני לא יודע איך זה ממש מתיישב לחלוטין. טוב. אז נחזור, הסתכלנו על ציר Y, הסתכלנו על חוק שני,
הסתכלנו על סך כל הכוחות החיצוניים, שזה הנורמל וכוח הכובד. הבנו שהשינוי במהירות הוא 0, כי הוא לא נע בציר y, כי יש את הקרקע, ואז הגענו למשוואה הזאת. אוקיי. העברנו אגפים וקיבלנו את המשוואה ל-N, הנורמל, הכוח שמפעילה הקרקע, העקרונית, וזה מה שאנחנו מחפשים. הסתכלנו על MT, הסתכלנו על DM ל-DT. גזרנו את MT לפי הזמן. ברגע שגוזרים את MT לפי הזמן, מקבלים מינוס A פלוס 2BT. חלקי 2. אז 2 נפל ונשארנו מינוס A פלוס BT. אוקיי, אם ככה אנחנו יכולים להגיד מה n שווה. n שווה mt, אז נפתח את זה ל-m0 מינוס at פלוס bt בריבוע חלקי 2. כן, זה היה mt כפול g פלוס uy, נכון? פלוס uy, הנגזרת, מה הנגזרת אמרנו? מינוס a פלוס bt. והנה קיבלנו את הכוח הנורמל. הכוח נורמל. הכוח שמפעילה המסילה על הקרונית, והגענו לזה דרך הבנה של חוק שני בציר ה-Y. אוקיי, יפה. אז זה היה תרגיל שבעצם עסק בחוק השני של ניוטון עם תאוצה משתנה, אבל תאוצה משתנה לפי הזמן. היינו צריכים לשחק פה קצת עם אינטגרלים ונגזרות. הצלחנו להגדיר בעזרת החוק השני בצורה מפורשת את המהירות לפי הזמן. ואז מה שקרה בנקודה מסוימת, הוא העביר את הכיוון של המסה שמשתנה, כלומר הגז, לכיוון ציר Y. ואז הבנו שהדבר הזה משפיע לנו ויש לו משמעות מבחינת הנורמל שבסופו של דבר תפעיל הקרקע על הקרונית שלנו. אוקיי, אז זה היה עוד פעם חוק שני של ניוטון, תרגיל בחוק שני של ניוטון, אם מסה משתנה, כאשר היא משתנה בקצב לא קבוע. תודה רבה לכם. אם יש תיקונים מהערות התוספות, בבקשה לכתוב. כעת גם לאוניברסיטה פתוחה, אני מתבסס משם על התרגיל ועל הפתרון, וזה הכל.